עכשיו בן אדם צריך למכור למישהו משהו בטלפון. מה אתה רוצה למכור נגיד בטלפון? שירות ל... אנטנה לאוטו. מה אתה רוצה למכור בטלפון? אני פשוט לא מדבר מה, שיעברו לסלקום מחברה סלולרית. אתה רוצה לשכנע מישהו לעבור מסלקום לסלקום. הלאה. עכשיו השאלה היא, מה אתה אמור להגיד בשני המשפטים הראשונים? מה אמור להיות המבנה של השיחה בעצם? זאת השאלה. קודם כל, דבר ראשון ליצור קרבה, לצורך מה שדיברנו מדברים. מה, הם מחויב? קודם כל ליצור ריחוק, ליצור סמכות. מה הקשור? לא, לא קודם כל, רצוי. רצוי ליצור קרבה. אז אתה נותן תשובה כי זה מה שאמרנו קודם? גם. טוב, בואו ניתן את הפרספקטיבה שלי. בסדר, יש אנשים שהגישה שלהם אומרת שבמשפטים הראשונים אתה צריך להציג את עצמך. אוקיי, סלם. יש בזה היגיון. עכשיו, יש פרספקטיבה שאומרת שמהמשפט הראשון תנסה למכור לו את מה שאתה רוצה. מההתחלה, תתקוף מההתחלה. קודם כל, להכיר את הבנאדם, הגעתי למשה? סתם שאלה. אוקיי. לדעת מי הגעתי. אחרי זה אולי לתת לו מידע, תשמע, קיבלתי את הטלפון שלך מאקס. בהנחה שלא קיבלת מקס, בהנחה נגיד שזה אקראי. השאלה האם זאת האמת שאתה צריך לתת לו מידע, מאיפה קיבלת את הטלפון? ליצור קרבה, אולי איזה חבר שלו... מה המהות של העניין? האם באמת צריך ליצור קרבה? האם זאת האמת? לא. למה לא? אולי כן. מה המהות של השיחה? של התחלת השיחה? אני אגיד, יש לך ידע מוקדם מגיע? אני חושב שמה שחשוב זה ליצור כמה שיותר מהר אינטרס אצל הבן אדם שאתה... הקונה? הקונה, כן. כן? זה זה שאמור לשלם. ליצור לו אינטרס שמה? ישר ליצור לו אינטרס, לשוחח איתך ששווה להמשיך את השיחה, כי זה יגרום לך לאיזה משהו טוב יותר בעתיד. בדיוק, אז בוא נסביר את זה ככה. שיחת מכירה, יש בה שני חלקים. יש בה את החלק שאתה מנסה למכור את המוצר, ויש בה את החלק שאתה מנסה למכור את השיחת מכירה עצמה. כששיחת מכירה מתחילה בטלפון, כי במציאות בן אדם פחות בורח, אבל נגיד בטלפון שהוא מנתק את הטלפון או מה שזה לא יהיה, בשיחת מכירה, קודם כל אתה צריך למכור את השיחת מכירה עצמה. אתה צריך ליצור לו עניין, לרצות להקשיב לך. ליצור, המהות היא, איך אני גורם לו לרצות להקשיב לי שתי דקות בטלפון? זאת השאלה. זה לא איך אני מוכר לו את המוצר. זה לא איך אני מציג את עצמי, זה לא מעניין. מה אני צריך להגיד לו? כדי ש... אני רוצה להקשיב לי שתי דקות, לדוגמה, אם נגיד אתה אומר לו תקשיב, אם לא תקשיב לשיחה הזאת נהרוג את הבת שלך, גם אם לא היית מציג את עצמך, הוא היה מקשיב לשיחה? להסכים לו חיסרון. את שמעת מה אומרים? זה להביא חיסרון כלשהו. לא יודע, יכול להיות. זה כבר תשובה מה להגיד. אבל אני אומר בגדול, אני בא להגיד שלהציג את עצמך או כל הסיפורים האלה זה לא האמת. האמת היא שהתחלת השיחה אמורה, אתה אמור לשאול את עצמך כאיש מכירות, מה אני אמור להגיד לו במשפטים הראשונים כדי לגרום לו לרצות להקשיב לי להמשך השיחה? זאת השאלה. אחרי שתפסת אותו, עכשיו תספר לו על המוצר, על מה שזה לא יהיה. כי הרבה אנשים מתחילים מהמשפט הראשון לספר את הסיפור, או בכלל מבזבזים את הזמן של המשפטים הראשונים, ויותר מדי מספרים סיפורים כגון איך הגעתי אליך, או מי אני, כאילו, עכשיו זה בסדר להגיד את זה כדי ליצור אולי אמון, אבל לפעמים יותר מידע מוסיפים על זה מידע, שזה מיותר נגיד. החידוד הוא כדי לקפת. התחלת השיחה, מטרתה, למכור את השיחה. שלב ראשון מכירת השיחה, שלב שני, השיחה עצה מוכרת את המוצר. כל האחידים בחורה. שמה? נניח, כן, צודק. אני מאוד מזכיר, כי המשפטים הראשונים זה קודם כל היצירת עניין בך, שהיא כאילו בכלל תמשיך לדבר איתך. למרות שאם אתה פוגש מישהי במציאות, אז היא פחות יכולה לברוח ממך. לא, בסדר, אבל... אבל אתה צודק, כמו שאמרת. המשפטים הראשונים... היא בורחת פנימית, היא לא יכולה לברוח חיצונית. אני מקווה להגיד שאת בורחת פנימית. כן, רגע, אבל בעיקרון הטקטיקה היא אותה טקטיקה, זה סוג של טקטיקה של מכירה. אז גם תלוי. יכול להיות שאיתה לא תגיד כלום ואיתה תקסים לדבר לך. נכון, בסדר, כי יש פה עוד כל מיני אלמנטים, אבל אני חושב... אוקיי, הבנו. לגבי איך נמכור את השיחה? אה? עכשיו, אתה יכול למכור את השיחה בהרבה דרכים. אתה יכול להגיד לו, אם תקשיב לי עד הסוף, תקבל מיליון דולר, ואם לא, אני ארוג אותך. ותקשיב לך. אז
סבבה? בהנחה שזה יישמע אמין. אבל מצד שני גם זה קשור למוצר שלך. צריך למצוא לו גרסה שזה גם משהו שמעניין, וגם שזה איכשהו יהיה קשור להמשך הסיפור של המוצר, וגם שזה לא נגיד ליצור עוינות או משהו. צריך לחשוב, לראות כל מוצר באופן ספציפי, מה מדובר. אני יכול להגיד לו, יש לי דבר מאוד מאוד מעניין שיכול לשנות את החיים לגמרי. עומדים צורה משמעות. אוקיי.